תודה סנדרה ותודה למארגנים של הכנס המעניין הזה והחלמה מהירה לאדריאנה בוודאי. קודם כל הדברים שאני אציג היום הם חלק ממחקר משותף שערכתי יחד עם מיכאל שלו, פרסמנו כמה דברים סביב המחקר הזה. אני היום אתמקד באחד מההיבטים של המחקר שערכנו, ההיבט הזה הוא התנאים המבניים שעמדו ביסוד המחאה של 2011 כתופעה דורית מעמדית. אני לא מתכוון כאן לתת איזשהו הסבר כולל למה המחאה צמחה, במיוחד למה היא צמחה ברגע הספציפי שבו היא מופיעה. אני אדבר כאן במונחים של תנאים מקדימים למחאה. אני לא אוהב את המונחים של תנאי הכרחי ותנאי מספיק. אם אתם לוחצים עליי, אז אני אגיד שאני אדבר כאן על תנאי שהיה תנאי הכרחי, אבל בוודאי ובוודאי לא תנאי מספיק למחאה. ברמה התיאורטית אני חושב, מאוד יכול להיות שרובנו נספיק על כך, שתופעות חברתיות, במיוחד תופעות חברתיות מעניינות, כמו המחאה, הם תוצאה של תהליכים קונטינגנטיים, של קונטינג'נסי. לכן אני לא אדבר במונחים של גורם ספציפי שגרם למחאה. באופן מאוד מאוד כללי, הטענה שלנו, של מיכאל ושלי, היא שתנאי בסיסי לצמיחת המחאה היה מצב שבו הבנים והבנות של אותו דור שהרוויח מהליברליזציה של הכלכלה הפוליטית הישראלית, הדור הצעיר, הפך למפסידים מהליברליזציה של הכלכלה הפוליטית הישראלית. במונחים, אם תרצו, יותר אנליטיים, אנחנו טוענים שב-20 השנים האחרונות הופיעו כתוצאה משינויים מוסדיים ופוליטיים בכלכלה הפוליטית, הופיעו או צצו חריקות במנגנוני השעתוק הבינדורי של סיכויי החיים של המעמד הבינוני הישראלי, בעיקר של המעמד הבינוני הוותיק האשכנזי. כדי להסביר את התהליך הזה, כדי לתאר את התהליך, כדי להסביר את התהליך, אנחנו מציעים ניתוח של הדינמיקה הדורית של המעמד הבינוני בישראל, כיצד, ואנחנו, או אני אתייחס, כיצד אותה דינמיקה דורית מעמדית קשורה לשינויים ביחסי מדינה-כלכלה, כלומר, בשינויים בכלכלה הפוליטית של ישראל. הטענה או הראייה שלנו, שאני אתחיל למחיש אותה עכשיו, היא שדפוסים שונים של יחסי מדינה כלכלה, כלומר דפוסים שונים של כלכלה פוליטית, יצרו מבנים שונים, מבנים דיפרנציאליים של סיכויי חיים לכל אחד מהדורות של המעמד הבינוני הוותיק כאן בארץ. אני אתייחס עכשיו לשלושה דורות של המעמד הבינוני בישראל. הדור שניתן לכנות אותו הדור של המדינה המפתחת, זהו הדור שכאן אני כתבתי שנות ה-50 וה-70, הכוונה כאן היא לא ילידי שנות ה-50 וה-70, אלא הכוונה היא לאותו דור שלמעשה היו צעירים ובוגרים צעירים במהלך העשורים האלו, העשורים של השיא של המדינה המפתחת הישראלית, מכינון המדינה ועד שנות ה-70. הדור השני שאני אדבר עליו הוא הדור, אני מכנה אותו דור המעבר, הוא הדור של צעירים ובוגרים צעירים בשנות ה-80 וה-90, והדור השלישי הוא הדור של המדינה הנאו-ליברלית, הדור של הצעירים של שנות ה-2000, זהו למעשה הדור שיזם והוביל את המחאה של 2011. סליחה.
לגבי הדור המדינה מפתחת, למעשה אנחנו מבססים את הטיעון שלנו על המאמר החשוב שלפחות חלקנו כאן בקהל בוודאי שזוכרים ומכירים אותו, המאמר של שולמית קרמי והנרי רוזנפלד שפורסם ב-1979 ומחברות למחקר וביקורת, שם המאמר, הכותרת של המאמר, מעמד בינוני יציר המדינה. הטענה שלהם היא שלמעשה אחרי 48 המדינה הישראלית היא זו, זה הגורם למעשה שיוצר את המעמד הבינוני. יש כאן, המעמד הבינוני הישראלי נוצר על בסיס הצבר של משאבים כלכליים, חברתיים ופוליטיים, שהם למעשה תוצאה של הפעולה של המדינה המפתחת. אני אתן כמה דוגמאות לכיצד המדינה המפתחת הישראלית לא רק יצרה את הכלכלה הישראלית ככלכלה קפיטליסטית ריכוזית אמנם, אבל ודאי קפיטליסטית, אלא גם יצרה את המעמד הבינוני. קודם כל, אחרי 48 יש תהליך של התרחבות של המנגנון המדינתי והמעין מדינתי, ההתרחבות האדירה הזו בוודאי שפותחת אפשרויות בשוק העבודה, הצבא כנתיב של הצבר של הון כלכלי, חברתי, סימבולי לאותו מעמד בינוני צומח, המנגנון הביורוקרטי פרופסיונלי של המדינה, הכלכלה הסתדרותית, חברות הסתדרותיות שעוסקות, כולנו יודעים, בתחומים שונים של הכלכלה, חברות ממשלתיות. כל ההתרחבות הזאת של הכלכלה הישראלית למעשה פותחת אפשרויות בשוק העבודה למעמד הבינוני הצומח הזה. אגב, צריך לזכור, המדינה המפתחת הישראלית גם מפתחת סקטור פרטי, דבר שאנחנו לעתים שוכחים, לא רק הסקטור הציבורי צומח, גם סקטור פרטי מסוים שצומח על בסיס הסבסוד המאוד מאוד נדיב של המדינה הישראלית כמדינה מפתחת. המדינה הישראלית מייצרת או יוצרת מעמד בינוני חדש באמצעות גם הקצאה של משאבים, כדוגמה, וזאת דוגמה לא באלמה, זאת דוגמה מאוד מאוד חשובה בתחום השיכון, בתחום הדיור, ונעשו כאן מחקרים חשובים, למשל של נוח לוין אפשטיין ומשה סמיונוב, על החשיבות של השיכון, של הבעלות על הדיור כאחד מהמנגנונים של עיצוב של המבנה הריבודי הישראלי, תוכניות שיכון שהיו מיועדות למעמד הבינוני בשנות ה-50 וה-60, שיכון ותיקים, שיכון עממי, חיסכון לבניין. אנחנו מגיעים לדור המעבר, זה דור מאוד מאוד מעניין, כי זהו למעשה הדור שנהנה משני העולמות. אני אציין שזהו הדור שגם נהנה מהמדינה המפתחת הישראלית, וזהו הדור המרוויח הגדול מתהליך הליברליזציה של הכלכלה הפוליטית הישראלית. הדור השני הוא הדור שבו אנחנו רואים התבססות והתעצמות של המעמד הבינוני, ואפילו הבינוני גבוה שמתחיל לצמוח כאן בארץ, הם המרוויחים הגדולים מהליברליזציה של הכלכלה הפוליטית, אבל קודם לכן, בצעירותם, אפילו בילדותם, הם נהנו ממדינת הרווחה הישראלית, מדינת הרווחה למעמד הבינוני. הם נהנו מהמשאבים שמדינת הרווחה למעמד הבינוני חילקה, למשל בתחום של השכלה גבוהה, בתחום של המשכנתאות המסובסדות לקנייה של דיור. רק נקודה אחת כדי להמחיש את החשבות בהקשר של המשכנתאות, אולי חלק מאנשים שיושבים כאן עדיין זוכרים, המשכנתאות עד שנת 79 כאן בארץ לא היו צמודות למדד. תזכרו מה קרה, או תחשבו מה קרה למשכנתאות האלו בתחילת שנות ה-80 בתקופת ההיפר-אינפלציה. הבנקים למעשה ביטלו את המשכנתאות האלו, כי העלות של הטיפול בניירת הייתה גבוהה יותר מערך ההחזרים של המשכנתאות. כלומר, אנשים שקנו דירה, ואולי חלק מאיתנו כאן נמצאים בקטגוריה הזאת, אבל הדור הצעיר של המעמד הבינוני אשכנזי שקנה דירה ראשונה בשנות ה-70
למעשה קיבלו את הדירה כמעט בחינם. בוודאי שזה מנגנון להצבר הון. אבל הדור הזה נהנה בשנות ה-90 ובשנות ה-2000 מתהליך הליברליזציה של הכלכלה הפוליטית. למעשה זהו הדור שיכול למנף את ההון הכלכלי, החברתי והפוליטי שצבר בעידן המדינה המפתחת כדי להשתלב במשטר הנאו-ליברלי החדש ולהרוויח ממנו. זה למעשה הדור שמוביל את הליברליזציה ושמרוויח ממנה. הרחבה של הסקטור הפרטי כתוצאה של הפרטות, הזרמת הון מחול, תהליכים כאלו פותחים אפשרויות בשוק העבודה למעמד הזה או לדור המעמדי הזה להשתלב בעמדות ניהוליות ומקצועיות, עמדות בינוניות, בינוניות גבוהות, הרחבה של אפשרויות לבעלי מקצועות חופשיים שמעניקים או שמוכרים שירותים לסקטור הפרטי המתפתח, עורכי דין, רואי חשבון, השתלבות בכלכלה הגלובלית, ההשתלבות של הכלכלה הישראלית בכלכלה הגלובלית, הדור המעמדי הזה או חלק מהדור הזה תופס עמדות של תיווך בין הכלכלה המקומית לבין הכלכלה הגלובלית, עלייה מאוד מאוד תלולה ברמת ההכנסות של הדור המעמדי הזה, וצריך לזכור במיוחד משנות ה-90 באילך, ירידה מאוד מאוד משמעותית ברמת המיסוי לאותה אוכלוסייה. כלומר, ההכנסות נטו, ההכנסות הפנויות גדלות, ואנחנו עדים לכאן למהפכה למעשה שמתחוללת בארץ ב-20 או 30 השנים האחרונות במונחים של דפוסי צריכה, במונחים של סגנון חיים של המעמד הבינוני גבוה הזה. ועכשיו אנחנו מגיעים למעשה לבנים ולבנות של אותו דור מעמדי. וכאן, אם תרצו, הפרדוקס הוא שהדור הצעיר, הדור של הבנים ושל הבנות, הוא למעשה הדור שמוצא את עצמו במצב שהוא מפסיד מאותה ליברליזציה שההורים שלהם הרוויחו ממנה. למעשה זהו הדור שמוצא את עצמו במצב שהוא מתקשה לשחזר את תנאי החיים, או את רמת החיים, את סיכויי החיים של דור ההורים. צריך לזכור, זהו כאן במונחים של דור, במונחים של חוויה מעצבת של הדור, זהו הדור שהוא גדל בבתים שבהם רמת החיים עולה באופן מאוד מאוד משמעותי. כשמגיעים להיות צעירים או בוגרים צעירים, הם מתקשים לשחזר את אותו רמת חיים. הסיבות, ואני, הזמן שלי הולך בטעם, אני רק אציין במהירות את הסיבות לכך: צמצום של מדינת הרווחה הישראלית משנות ה-2000 לרבות מדינת הרווחה למעמד הבינוני, בעיקר בתחום הדיור, ולא פלא הוא שתחום הדיור הוא המוקד מרכזי במוביליזציה של מחאת 2011, הגמשה של שוק העבודה, הגמשה של שוק העבודה משמעותה היא למעשה הסרה של הגנות שהיו קיימות קודם על העובדים, הרחבה של דפוסי העסקה בלתי שגרתיים, ודפוסי העסקה אלו בעשור, עשור וחצי האחרונים מגיעים כבר לסקטורים בשוק העבודה שאליהם הדור הצעיר של המעמד הבינוני אמור להשתלב. כלומר, יש כאן תהליך של פרקריאט או פרקריאטיזציה של חלק מהדור הצעיר של המעמד הבינוני הישראלי, ובנקודה הזאת כאן אני אסיים. למעשה מה שאנחנו רואים כאן הוא שבפעם הראשונה מאז אמצע המאה ה-20, זאת אומרת אם בהקשר הישראלי אנחנו יכולים להתייחס ל-48, בהקשר המערבי זה 1945, אחרי המלחמה, פעם הראשונה שלמעשה אותה הבטחה אידיאולוגית של הקפיטליזם למעמד הבינוני, שכל דור יזכה לתנאי חיים יותר גבוהים, או לרמת חיים יותר גבוהה מהדור הקודם, ההבטחה הזו היא כבר לא ממומשת. יש כאן למעשה תנאים של הפרה
של ההבטחה האידיאולוגית של הקפיטליזם למעמד הבינוני, לא רק למעמד הבינוני, אבל בעיקר למעמד הבינוני, וזה למעשה התנאי המבני שיכול לתרום לנו להבין את אותו תהליך של מוביליזציה, של אי נחת פוליטי שאפיין גם את החברה הישראלית, אבל כמו שסנדרה אמרה קודם, בשם אדריאנה, שאדריאנה אמרה קודם, שלמעשה תופעות שאנחנו ראינו בספרד, אינדיגנדוס, בארצות הברית, אוקופי וול סטריט, וגם במקומות אחרים בעולם. תודה.